네, 재밌게 나눈 것 같아요. לא ניתן לתאר במילים וגם לא בווידאו לצערי כמה מושלם. כאלה שאנשים פולים ואומרים כל מיני דברים. יש פה מישהו שרוצה להסתדר טוב עם החברים שלו, מישהו שרוצה להצליח בבית ספר, ויש פה אחד עיצוב שמבקש שאמא שלו תשתחרר מהכאב ומהעולם הזה ותוכל לנוח. כל מיני תפילות של אנשים. נכנסנו גם לאונסן הטבעי שהיה שם, גם זה היה אונסן בתוך המקדש. עכשיו, זה מסוגיות ישולות. מים ממש מפחים.
מילים בגופים. אני לא יודע. דיברנו עליו במשפחה. זה היה חוויה, אני לא צריכתי לשרוד בזה הרבה זמן. יש פה כאלה שהצליחו לשרוד אפילו 5-6 דקות. נשמע, מה שעושים בתוך ג'ונגל? זה מה שמובן. בטח שאתם חייבים. נתראה מחר. ביי טוב.